כן. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון, ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. מה זה אל מול פני המנורה? מדרש אומר, המנורה עליונה. יש משכן למטה, יש משכן למעלה. יש מנורה כאן, ויש מנורה למעלה ברקיע. כשהיה מדליק את המנורה פה, המנורה למעלה הייתה דולקת. כן אמר, אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. כי אם זה מדבר על המנורה, שהיא האמצעית, היה צריך לומר, ששת הנרות. שישה, שהם היו נוטים, שלושה מכאן ושלושה מכאן, נוטים לקנה האמצעי. זה ככה היה באמת. אבל כוונת הפסוק על המנורה העליונה. והיה אז כן אהרון, אל מול פני המנורה העלה נרותיה. רש"י אומר, להגיד שבחור של אהרון שלא שינה. מה? למה דווקא פה במנורה שלא שינה? זה א', ב', מה פתאום ישנה? מה זה עבודת השם? זה מצווה מאת השם. שמעת האדם משנה, אומר לו להניח תפילין בזרוע ולהניח תפילין בראש. לשים אותו במקום אחר, ודאי לא ישנה. מה החידוש שלא שינה? אלא אמרו שכיוון שהדלקת הנרות זה היה עניין גדול, כמו שהגאון מבינה אומר על הפסוק ראש דברך אמת. תחילת התורה, פסוק ראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שבע תיבות, שבעה קנים. אחר כך, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו, באו, 11. זה כנגד 11 פרחים. אחר כך, יש לך, וכן על זה הדרך, ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו, מאוהל מועד למור, 9 כפתורים. וכן אחריה על זה הדרך, כל פסוק שתמצא, יש בו מעין מה שהיה במנורה. אם זה התפחים, האורך של התפחים, אם זה הגבעים שהיה בה, אז היה המנורה, זה עניין גדול מאוד, שמא אהרון חס ושלום, שעה שבא להדליק, תכנס בו גאווה. או לא גאווה, נגיד יהורה, ברוך השם, זכיתי, אני יותר מכולם, שאני מדליק את המנורה, אומר לא שינה, אותו אהרון שהיה לפני שהדליק, אותו אהרון אחרי שהדליק. לא הרגיש שום שינוי בעצמו, אלא נשאר באותה עניין שהיה בה. אבל נתן להם שיץ מביא, שגמרא מסכת תמיד, שמדברת שם בדף זן על המנורה, גמרא אומרת שהיה שלוש מדרגות במנורה. שהיה עולה עליה הכהן ומדליק. והאמת שאלו, למה יש מדרגות? ככה יש גם, תראו, יש ציורים עתיקים של המנורה ששמים באיזה בתי כנסת מסוימים, אז יש שם המנורה ולמטה אתה רואה מלכחיים, ואתה רואה גם שלוש מדרגות כאלה. והאמת פלא, אתמול קראנו בתורה, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. אסור היה, וזה לאו מהתורה, שאסור במזבח לעשות מדרגות. שלא ייראה הבשר שלו, כי הוא הכהן לובש מכנסיים, ואחר יש לו חלוק, ובלי נעליים, הולך יחף. כשהוא עולה, אז אם עולה במדרגה, נמתח המכנס, ונתגלה טפח מבשרו. והתורה חסה על כבוד המזבח. גמרא אומרת, מה מזבח? שאינו רואה, ואינו שומע, ואינו מדבר. אמרה התורה, לא יפה ולא נאה, שאני אגלה את בשרי על המזבח. אדם על אחת כמה וכמה, לכן הוא סמיך לב, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז עכשיו מה היה במנורה? למה במנורה היה? אלא הסיבה היא ככה. גמרא מסכת תמיד אומרת שהיה הכהן, זה היה סיפור גדול עם הכהן הגדול, לא פשוט. היה צריך לשים ציץ, היה לו על המצח. על הציץ כתוב קודש להשם. להשם להיות כבבקה. הגמרא שמה דנה איך לכתוב קודש לפני להשם, ואם תאמר בשתי שורות זה מעל זה, אלא קודש היה בצד ימין, ולמעלה בצד שמאל
לה, קודש לה, והיות כבבקה היה למעלה בצד שמאל, כדי שלא יהיה מעל שם השם שום אות אחרת. זו הסיבה. לכן תדעו, יש כאלה שעשו דבר לא טוב. התפיסו סידור ובסופו שמו ספר תהילים. זה נגד ההלכה. וכן עשו ספר תפילות. כל מיני תפילות מלוקטות, אין לי עניין עם זה, ישראל ישראל, יש גדולי ישראל שכתבו תפילות שונות לכל דבר. בסוף הספר מופיע ספר תהילים, אסור לעשות את זה. כיוון שהתנ"ך יש לו קדושה מיוחדת. לכן בהלכה מובא שצריך קודם כל להדפיס, אתה מדפיס תורה למעלה. אחרי תורה יבוא נביאים, אחרי נביאים יבוא כתובים, כי הם שלוש מדרגות בקדושה. וכן אסור לי להדפיס למשל משניות, ובסוף המשניות אני אשים אחד מהספרים, כמו מגילת אסתר או שיר השירים וכדומה, כי יש בו קדושה, זה תורה שבכתב, זה תורה שבעל פה. אסור להניח תורה שבעל פה על תורה שבכתב. לכן זה לא טוב לעשות כן, אלא שיהיה ספר תהילים, אשימו בהתחלה, או ישימו אותו בפני עצמו. למה צריך להיות ספר תהילים נספח לסידור, לסוף הסידור? והכי צריך זכוכית מגדלת עם זה, זה לא, כמעט לא שימושי, מה נפקא מינה. לכן זה לא, זה לא כהלכה, לא עשו כהלכה. אז עכשיו גם כאן, כהן היה לו ציץ על המצח. מעל הציץ, מקום השיער, היה צריך להיות התפילין. מכאן ראיה שהיה לו תפילין קטנות של ספרדים. מעל התפילין היה לו יש את המצנפת. אז היה צריך לסדר שלא ייגע ולא ישכב אחד על השני, אלא זה אחר זה. אז היה פה הציץ, פה התפילין, ולמעלה יותר המצנפת. עכשיו היה עוד בעיה, אסור לכהן, גמרא בתמיד דף זן אומרת, אסור היה לו להרים ידו מעל הציץ. עכשיו הציץ כתוב פה שם הוויה, והוא מרים את היד, כאילו חס ושלום מזלזל בציץ. עכשיו מה יהיה? כסה כהן שהוא פחות או יותר המידה שלו רגילה, כמו נאמר 1.80 מטר, 1.70 מטר, אפילו 1.68 מטר. אז הוא יכול, למה המנורה גובהה 18 טפחים, אז הוא יכול להרים ולהדליק, הוא צריך להדליק עם הידיים, מטיב את הנרות ואחר מדליק את האש. אז הוא מדליק, הוא עומד בגובה רגיל, אז זה יוצא מול הפנים שלו או מול המצח, אז הוא לא מרים את הידיים מעל הציץ. מה נעשה אם יהיה כהן שהוא קצת לא גבוה, לא נגיד נמוך, קומה בינונית? אז הוא ירים את היד והיד שלו תהיה מעל הציץ, לכן שמו לו מדרגות. שאלת, אז מה עם הרגליים שמתגלות? בשלוש מדרגות זה לא מתגלה. בכבש של המזבח שהוא גבוה היה 400, 2 מטר גובה, אז צריך לעלות, שהוא עולה מתגלה הבשר שלו על המזבח. אבל במנורה שהיא כולה שלוש מדרגות קטנות, כמו שרפרף כזה שיש בספריות, משהו רגיל, דבר מצוי, אז זה היה מותר. לכן אמר, בעלותך את הנרות שתהיה שלהבת עולה מאליה. מה פירוש עולה מאליה? גם כאן צריך להזכיר לנשים שמדליקות נרות בערב שבת, וכן גם אדם שמדליק נרות חנוכה, הוא מברך. זה מצוות דרבנן, אחד משבע מצוות דרבנן, הדלקת נרות, אם זה של חנוכה, שיש עליה ברכה, אם זה נרות שבת. כשנדליקה נרות שבת, אז לפעמים ממהרת, לוקחת את הגפרור או הנר הזה, או הפתילה שמדליקה ממנה, איך שנאחז האש, ממשיכה הלאה, וזה לא טוב. אלא היא צריכה להישאר עם האש, עד שרוב היוצא מן הפתילה, הרוב היוצא מן הפתילה, יבער מההדלקה שלה ביד, ואז היא יכולה לעזוב את הנר. למה אם רק ייגע, אז היא שמה את האש, וזה מאליו האש הלכה והתפשטה במהלך הפתילה. זה לא טוב. כשתהש שלהבת עולה מאליה. אותו הדבר בנרות חנוכה. נרות חנוכה שאנחנו מדליקים, מדליקים אותה, מחכה עד שרוב היוצא מן הפתילה החוצה יישרף, והאש תאחז בו, ואז אתה יכול לעבור, או להפסיק, אם זה יום ראשון, או לעבור בשאר הימים לשאר הנרות הבאים. זה פירוש שתהה שלהבת עולה מאליה. וזה מעשה המנורה מקשה זהב, עד ירחה, עד פרחה מקשה היא.
אמרה הגמרא, מה זה מקשה? פשט, הוא לקח כיכר זהב, זה בערך 300 קילו של זהב. ולקח משה בקורנס פטיס מיוחד של צורפים. והתחיל להקות ויצא קנה אחד. התחיל להקות, יצא פרח. היכה, יצא כפתור. היכה, יצא גביע. כל מעשה נס. ואחרי זה ככה עשה את כל השבעה קדים, ואז עמד המנורה, עמדה על רגליה. ואסור לעשות דוגמת מנורה, שנאמר לא תעשו איתי. אז זה לעשות צורת מנורה, אסור. אשכנזים מחמירים בזה יותר מדי. למשל, יש כאלה שעושים נרות בשביל שבת, יש כאלה שמדליקים שבעה נרות. האמת, לפי ההלכה, די בשתי נרות, כך הביא במדרש תנחומה. שבת, כל מעשיו כפולים. לחם, משנה. מנה, שתי מנות. בחול אדם אוכל מנה אחת, בשבת, שתי מנות. האמת שכך הביא הרב עולת שבת, מי שאוכל בחול שתי מנות, שבת צריך שלוש מנות. אני חייב לעשות לשבת חשיבות מיוחדת, יותר עילוי. בשבת יש לך לחם אחד, ובחול לחם אחד, בשבת לחם משנה. שבת כל מעשיו כפולים. אז צריך שתי נרות. מעיקר הדין שתי נרות. יש מחמירים, מדליקים שבע. עכשיו זה הבעיה, השוק הזה שולט על ידי האשכנזים, והם לא יודעים את ההלכה, מחילה. הם לא עושים קנים, שבעה קנים, לא תמצא. אתה תמצא או שמונה, או תשע, או 12. למה הוא אומר לך זה דוגמת המנורה? וזה לא נכון. מה שדוגמת המנורה אסור, צורת המנורה ממש, אותו גובה, חי טפחים, שזה בערך מה שאמרנו מקודם, קומת אדם בינוני, מטר 70 בערך. וגם שיהיה מזהב, מאותו מתכת. אבל אם עושה מנורה מברונזה, מנורה מכסף, או מכל מתכת אחרת, או מעץ, או מה שיש אלה שעושים קנים חשמליים, אין לזה שום איסור. כל האיסור לעשות דוגמה מה שהיה בבית המקדש, שנאמר לא תעשון איתי, אתמול קראנו בתורה, אלוהי כסף, אלוהי זהב לא תעשו לכם. תעשון איתי, אמרה הגמרא בראש השנה, לרבות משמשי. ולא רק משמשי במרום, אלא לא יעשה אדם תבנית היכל, אולם, אכסדרה, שולחן, מנורה, ארון, מה שהיה הכלים מבית המקדש, אסור לעשות דוגמתם. ידוע פעם בתימן, כך מביא רבי שלמה עדני, עליו השלום, בעל מלאכת שלמה. היה גאון אדיר, כתב פירוש על המשניות, לפני 400 שנה. והוא נפטר, זכה לעלות לארץ, מתימן, נפטר, גר בחברון, ועד היום הקבר שלו ידוע בחברון, בבית העלמין היהודי. חבל שלא פוקדים הרבה את המקום הזה. שם בית העלמין היהודי בחברון יש מערה קטנה, ועלי השלט, רבי שלמה עדני עליו השלום. הוא מספר שהיה לפני 100 שנה לפניו, בתימן, היהודים העיקרים שם, הרבה מהם היו עוסקים בצורפות. נדוע עד היום, התימנים, אלה האורגינליים, אני לא מדבר על אלה המתחדשים. האורגינליים, תימני גזעי אמיתי, זה צורף. היו עוסקים בכל מיני תכשיטים, כלי כסף, כלי זהב. יום אחד, אספו כולם, אמרו, חזקה נפשנו לעשות המשכן. והלכו איפה זה היה, במחוז תעיז. איפה שם קבור ליד, באותו אזור, קבור עליו השלום, רבי שלם שבזי עליו השלום. זכותו תגן עלינו. היה איש קדוש ונורא היה. איש קדוש, מקובל, בעל קבלה מעשית. וביום שהוא נפטר, נולד הרשש, רבי שלום שרבי עליו השלום. אז הוא, רבי שלום שבזי, חיבר למעלה משלוש מאות שירים, כולם על פי הקבלה, כולם איזה כיסופין לבניין בית המקדש, למשיח, לגאולה, לארץ ישראל. איזה, אתה רואה מהמילים שלו דברים מבהילים. וביתו שמעה, עליה השלום, נהרגה על קידוש השם, כי חשק בה איזה גוי, רצה לקחת אותה, והיא עלתה לגג ונפלה והלכה לעולמה, ועד היום הקבר שלהם שמור אפילו על ידי המוסלמים הכי אנטי-יהודים, הם מאמינים בו, נשבעים בשמו, מתפללים על קברו, מדליקים נרות שם, זה באותו מחוז, מחוז תעיז בתימן. שם הם היה, מצאו איזה ארץ מישור, מעל ההרים, ככה איזו רחבה ענקית,
ואמרו בואו נעשה משכן, ועשו כל מה שכתוב, יריעות עזים ואורות אלים וכל מה שיש. סמי, מה קרה היום? יש תזוזות תנועה אצלך, מה קרה? אז עשו הכל, אחר כך עשו דוגמת ארון של בית המקדש, וממש עצי שיטים וציפיתה אותו זהב טהור, הכל כמו שכתוב, ועשו כרובים. אמנם לא, הם לא היו אצל משה רבנו, אבל השתדלו להיות נאמנים למקור. ועשו גם שולחן ומנורה, אמנם יש בעיה הלכתית, אבל הם מרוב החשק שלהם והדבקות בקדוש ברוך הוא והכיסופים, מתי נזכה כבר שיהיה בית המקדש? ועבדו על זה כמה שנים. והוא נשים חכמות שיודעות רקמה, והצורפים שיודעים לעשות כלים, אומנות ומלקחיים ומחתות, הכל אשר לכל. עשו את הכל וסיימו, באותו יום עשו יום שבתון, כל היהודים הגיעו לשם, והעמידו את המשכן על תילו, וכל הזקנים עמדו והתפללו וצעקו לשם, עמדו להתפלל מנחה, והנה רק סיימו תפילת מנחה, באה רוח שערה, ולקחה את כל הכלים עם כל המשכן והכיסויים והקרשים והבריחים והעמודים והאדנים, עלה למרום. לאן? לא יודעים. ויש דבר מאוד מעניין, עד היום ידוע חיל האוויר של תימן וגם שאר החילות לא טסים מעל האזור הזה, כל מטוס שעובר שם נופל. זה דומה למשולש ברמודה. ועד היום לא ידוע מה הסוד הזה, אבל כפי הנראה זה אותו אזור, זה אותו אזור לפי מה שכתוב בספרים, זה אותו אזור ששם היה המשכן, עלה למעלה. זה הבאתי דרך אגב, אבל לדעת שמה שאסור לעשות זה ממש באותה צורה, אותה מידה ואותה מתכת. אבל אם אני רוצה לעשות מנורה מכסף עם שבעה קנים, אין איסור. חנוכיות שלנו זה תשעה, כי עושים שמונה נרות עם שמש. אבל גם אם רוצה לעשות של שבע, אין לזה שום איסור. זה מה שאומרים, אין לזה מקור בהלכה. בהלכה אין שום איסור בזה. אז זה מקשה זהב. עוד מקשה, כמו היה אומרת שמשה רבנו התקשה איך לעשות את המנורה, הראה לו הקדוש ברוך הוא מנורה למעלה, ואמר לו, וזה מעשה המנורה, כזה ראה ועשה. כמו בחודש, כזה ראה וקדש. וגם מחצית השקל, זה ייתנו. אלה שלושה דברים שהזוהר אומר שסימנם משה. איך אמר רבי שמעון, בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, משה, מם, מנורה, שין, שקל, החודש. אלה שלושה דברים שמשה רבנו התקשה בהם, ויש סיבה למה התקשה דווקא באלה. הוא לא יכל להבין איך אפשר שאנחנו נעשה פה מנורה פיזית, ממתכת, מזהב, ונדליק אותה עם תילות ושמן, ועל ידי זה תאיר המנורה שם למעלה. זה היה לא קשה בעיניו של משה, אנחנו חומריים, גשמיים, נעשה דבר גשמי ונוכל לבצע דבר רוחני כזה גדול. אבל הקדוש ברוך הוא הראה לו שזה כך. אבל מה העניין? התקשה. רבי שלמה קלוגר עליו השלום, וגאון גדול בדורו, הוא כתב, אמרתי לכם, 375 חיבורים כמניין שלמה. הוא, רבי שלמה קלוגר, גאון אדיר היה, כותב למה התקשה משה. הוא אומר, כיוון שבמנורה היה שם גם כפתורים וגם פרחים וגם גבעים וגם קנים ובזיכים, כל זה עכשיו הם רומזים כל אחד לאיזה משהו, הם רומזים לעם ישראל. פרחים, הגמרא אומרת, זה הילדים הקטנים שלנו, כמו פרחי כהונה, פרחי לוויה, אלה הפרחים שלנו. מה זה פרח? לפני שצומח הפרי על העץ קודם אליו פרח, אחרי זה הפרח הזה הולך וגדל ויוצא פרח ויצא ציץ וילמוד שקדים, כמו שקדיה פורחת, אז זה נקרא פרחים. אחרי זה יש שם גם, הוא אומר, כפתורים. מה זה הכפתורים? זה אלה שמחזיקים בתורה. כמו שהכפתור, מה זה התפקיד של הכפתור? זה היה כמו עיגול, חישוק, שמחבר את הקנה עם הקנה האמצעי. בכל קנה היה כפתור כזה. אז הכפתור זה מחזיק. מחזיק זה אלה שתורמים כסף, אלה שבונים בתי כנסת, אלה שמחזיקים את בתי הכנסת, אלה שמחזיקים את הישיבות, אלה נקראים כפתורים.
אחר כך, מי זה הגביע? גביע זה התלמיד חכם. כמו שיש לך גביע, ואתה ממלא אותו יין משובח, ומספיק לכולם, תן לכולם לשתות ממנו, ככה תלמיד חכם שהוא בקי בתורה, ויש בו פשט, רמז, דרס, סוד, וכל חלקי התורה, רומז לגביע. אז התקשה, אומר רבי שלמה קלוגר, משה רבנו, איך אותו מתכת, אותה חתיכת זהב, ממנה יש גם פרחים, ממנה יש גם כפתורים, ממנה יש גם גביעים, ממנה יש את הקדים שהם מונפים למעלה, ושם הם מאירים ועליהם, ושם יש את הבסיס של המנורה, וכל זה, זה היה התקשה בעיניו של משה רבנו, מה זה עם ישראל? למה? כי הוא, משה רבנו, נשמה כוללת, שכל הנשמות של כל ישראל כולם ממנו. אנחנו קוראים לו משה רבנו, שואל הרב, עליו השלום, ונתן שפירה, מגלי העמוקות. אומר, מה, אתה למדת אצל משה רבנו? יש אחד, שואלים אותו, מי הרב שלך? אומר, רבי אברהם, רבי יצחק. למדתי אצלו, כן, באיזה שנה? שנה פלונית. אבל משה רבנו מי ראה אותו אנחנו? מי מאיתנו ראה אותו? אומר אלה, משה רבנו, מי לימד אותנו זה א' ב'? מי לימד אותנו זו יקרא אל משה? מי לימד אותנו את הפסוק הזה? הוא הראשון שלימד תורה את ישראל, והחכמים, אחד לימד דור אחר דור, עד הדור שלנו. הרב הראשון שהיה בעולם זה משה רבנו. לכן לא אומרים רבנו משה, משה רבנו, כי הוא נולד בתור משה, כמו תאמר להבדיל, מוישלה. ואחרי זה נהיה רבנו, שהוא עמד על הר סיני וקיבל את התורה. אבל שאר החכמים, וכשהוא נולד התורה הייתה לפניו, לפני שהוא נולד הייתה התורה. אז לכן שאר החכמים קוראים רבי משה, רבי יצחק, רבי אברהם, וכן אז היה דרך. זו הסיבה שמקדימים את קריאת שמו לפני התואר שלו, שהוא רבנו. אחרי זה אומר, זה מעשה מדורה מקשה זהב, גדיעה, כפתוריה, כולם מקשה אחת וכו'. אך אמרה התורה, קח את הלוויים מתוך בני ישראל, וכל תעשה להם לטהרם. אז זה עליהם מחטאת, והעבירו טהר על כל בשרם, ולא יהיה נגף בגשת בני ישראל אל הקודש. למה אמר נגף בגשת בני ישראל אל הקודש? ורשון רמז יש כאן. שהרבה אנשים שהם באים לבית הכנסת רק כאשר צר להם. שיש לו איזה בעיה, מס הכנסה שלח לו להזמנה, או השני יש לו איזה לא עליכם חולה בתוך ביתו, או השלישי יש לו שלום, בעיות של שלום בית, וכן זה הדרך. אז כשיש צרה, הוא נזכר שיש השם יתברך, הוא אומר, בוא נלך לבית הכנסת, נתפלל, בוא ניגש לחכם שיברך אותי, בוא נשמע מי שברך, בוא נעלה לתורה ונבקש רחמים. או, מתי אדם בא להתפלל? הוא אומר, אתה שאבא שלו נפטר. אז הוא בא שנה שלמה, הוא שומר שנה, זה גם טוב. ואמר הרב חידה, מה שהגמרא אומרת, תפילות, אבות תיקנו. כלומר, תפילת שחרית, תיקן אברהם אבינו עליו השלום. תפילת יצחק, תיקן, תפילת מנחה, תיקן יצחק. תפילת ערבית, ויפגע במקום, יעקב אבינו עליו השלום. התפילות, אבות תיקנו. הוא אומר הרב חידה, אני ראיתי באיטליה הרבה אנשים שבגלל האבא שלהם הם באים להתפלל. אבא שלו מת, אז הוא בא להתפלל. תפילות, אבות תיקנו. וכן, אך, אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם כי כספו. יום או יומיים, אומר שאנשים שבאים רק יום אחד בשנה, יום הכיפורים. או יומיים, הוא בא גם יומיים של ראש השנה. ולא יוקם כי כספו, הוא בא להתפלל על הכסף שלו. אבל גם טוב, זה תקרב אותו, אחר כך לאט לאט תתרגל לבוא. אבל אמר, ולא יהיה בהם נגף בגשת אל הקודש, לא בגלל איזו סיבה של חיסרון, אלא הוא יבוא מצד רצונו המלא, מצד השמחה והאהבה שלו לתורה, הוא בא להתפלל אצל הקדוש ברוך הוא. כך אמר, זאת אשר ללוויים. מה זאת אשר ללוויים? היו הלוויים עובדים, פעם כתוב בגיל 25, הפסוק אומר, מבין 30 ועד בין 50. הכיצד? רש"י אמר, שבגיל 25 הוא היה נכנס רק ללימוד העבודה, כמו סטאז'. 5 שנים משמש כעוזר, אבל לא עובד. אחרי שנייה, 5 שנים הוא למד את המקצוע טוב טוב, אז בגיל 30 נכנס לעבודה עד 50, פורש בגיל 50. אז מגיל 30 עד גיל 50,
זה מה שהיו הלווים. הגמרא מסכת חולין אומרת לה מכאן, שאדם שלמד תורה אצל הרב, נגיד, הוא לומד תורה, לומד גמרא, לומד הלכה, עד 5 שנים יראה סימן יפה בלימודו, מכאן ואילך כבר לא. זאת אומרת, אדם יכול להשתלם במקצוע של לימוד 5 שנים. אם ראה שעברו 5 שנים והוא לא השתנה, הסימן שאין רואה סימן תורות בלימוד. למשל, הוא לומד גמרא, אבל לומד, לא שהוא בא וחולם או נרדם. יושב לומד, והוא רואה שאחרי 5 שנים שהוא יושב ליד הרב, הוא מנסה להבין גמרא וללמוד אותה בכוחות עצמו, והוא לא מצליח, אז תעזוב, אל תלמד גמרא, תלמד מדרשים, תלמד הלכות, יש מקצועות אחרות בתורה. באותו מקצוע שאתה רוצה ללמוד, אז יש לך, מאיפה למדנו את זה? כאן מהלווים, מהעניין הזה של הלווים. מביא המדרש עם רב כהנה. רב כהנה שעלה לארץ, הוא בא מבבל. כשהוא בא מבבל, היה רווק, בחור צעיר. ישב ללמוד שם, בחוץ לארץ, אצל רב. רב היה ראש האמוראים. היה שם רשע אחד, שהיה מלשין לממשלה, מי שהיה אוסף אצלו תבואה, או כל מיני קטניות, מוצרי יסוד. היה אסור לומר יותר מ-50 קילו, משק של 50 קילו, מי שיש לו יותר מזה, אוסרים אותו, עושים אותו בבית האסורים. ושם בית הסוהר של שם, זה היה נורא והיום, היו מתים שם. אין שם לא אוכל ולא כלום, ויש שם רוצחים וגנבים ונועפים, כל הסוגים. יום אחד היה איזה איש אחד, שהוא היה האיש הזה מלשין, מחווה, מוסר. היה הולך ורואה איזה יש לו כמה שקי חיטים, מרחרח. זה יש לו כמה שקים של שעורים, וכן זה יש לו כך וכך שקי אורז. הולך מלשין. בא הרב כהנה, תפס אותו, אמר לו, תשמע, אני מזהיר אותך. לא תחווה התבנה. התבן, היה לו תבן, והוא שומר אותו. אמר לו, מחווה או מחווה? לא שואל אותך, מי אתה? רוצה כבודו, הרב כהנה, היה צעיר בשבילו, מי אתה? אמר לו, מי אני? אתה מראה? שם לו את האצבע בעורף, שם את האצבע, ניתק לו את הזרם. את הקשר בין הגולגולת לעמוד השדרה. ואז הראש שלו התחיל להתנדנד, עשה נדנד. מת. מיד רבי יוחנה, היה שם עליו השלום רב, אמר לו, קום זיל לארץ ישראל, תברח. פה יש הפרסים שולטים עכשיו פה, והם מקף די השפיכות דמים, יעשו לך צרות. תלך לרבי יוחנן, ושם תשב אצלו, ואל תדבר 7 שנים, תיזהר רבי יוחנן קפדן, אם אומרים לו מילה לא במקום, בואו, תיזהר, אני מזהיר אותך, 7 שנים שב בשקט. אמר לו בסדר, ברח, עשה כרצון רבו, בא, ריש לקיש, ראה אותו, אמר לו, מאיפה אתה? מבבל, אצל מי אלו אתה? אמר לו, אצל רב, הלך ריש לקיש לרבי יוחנן, גיסו, ריש לקיש היה מנהל של הישיבה, ורבי יוחנן ראש הישיבה, בטבריה. אומר לו, בבקשה, אריה עלה מבבל, אריה הגיע היום מבבל. לעיין מוב במלטה, תכין טוב את השיעור למחר. למה הוא יתקיף אותך בקושיות, משהו מבהים. בסדר. יושבו את רב כאן, על 7 מדרגות של קריות, יענו כבוד גדול עשו לו. ישב, אמר רבי יוחנן את המשנה הראשונה, רב כאן, שותק. נו, תגיד קושיה. בראית, תוספת, משהו נוגד, משהו חולק, לא מדבר. הורידו קרית אחת. עוד אמר משנה שנייה, אותו דבר, הורידו קרית שנייה. משנה שלישית, והוא שותק. עד שהורידו אותו לקרקע, סכן בייש, עכשיו יושב על הרצפה. אמר ריבונו של עולם, יהי רצון ששבע המדרגות האלה יהיו במקום 7 שנים שאני קיבלתי לשתוק. אמר לו לרבי יוחנן, אני יכול להגיד משהו, אבל אני מחכה לך. מה, אתה תעני דיבור, אתם בבבל לא מדברים? רק בלילה מדברים, מה זה? אמר לו, לא, כבודו, אמרת המשנה הראשונה, יש לי קושיה מפה. המשנה השנייה, הוא זכה את הכל בעל פה. מפה יש לי קושיה, מפה... בוא. אמר רבי יוחנן, מי זה? שהוא ככה, כזה גאון. רבי יוחנן האריך ימים, הגמרא אומרת, יותר מ-200 שנה. והאריך הרבה ימים. הוא למד אצל רבנו הקדוש.
והיה ראש שיבה בארץ ישראל. אז היו לו גבות ארוכות מאוד וסרוחות על עיניו, לקחו מזלגות של כסף, הרימו לו, הוא ראה אותו, שפתיים שלו היו חתוכות, של הוא נולד שפה שסועה. חשב שזה חס ושלום צוחק עליו. אבל מחייך בי, עשר במקום, הקפיד עליו, מת רב כהנא במקום. ואז למחרת בבוקר, בא אומר, ראית בבלי הזה איך צחק עליי? אמר לו, לא, זה השפה שלו חתוכה. אמר, אם ככה תיקח אותי לקבר שלו, הלך שמה, ביקש רחמים, והקים אותו. רב כהנא קבור ליד קבר רבי מאיר, שמה, עכשיו יש שם מלון גני חמת, אלה גנבים. לא נותנים לך להיכנס, אתה בא בלילה, יש שם מחסום, שער, חשמלי. אי אפשר, בשם קבור המערה שלו ידועה, מערת רב כהנא, בתוך תחום המלון. סמוך לקבר רבי מאיר. קיצור, ושם רבי רפאל אוחנה אומר, ידוע, כמה היו הולכים לשם, עקרות נפקדות, חולים מתרפאים. ממש ישועות, היו רואים שם ישועות לפני מאות שנים. קיצור הדברים, רב כהנא אחרי זה התחתן. התחתן, עשה אישה, והביאה לו בן, קרא לו סליק. זה סליק, הגיע לגיל 5, מה זה גיל 5? לא מה שהיום אומרים 5, אחרי 4 ויום, זה שנה חמישית. המשנה אומרת בן 5 למקרא. באה אמא שלו, עושה לו יום הולדת, ופרחים ושושנים, הוא היה כזה קטן, ועכשיו הוא כזה גדול, והדיקו נערות עם עוגות. אמר לה, יאללה, אני לוקח אותו בבוקר לבית המדרש, לכותב. ויש שם מהבוקר עד הערב. אמר לו, אוי ואבוי, אני אמות, אני לא אראה אותו שעה אחת לידי, אני לא יכולה. אבל מהר תביא את הכתובה שלך, איפה הכתובה שלך? תביא את הכתובה, אשלם לך את הכתובה. אמר לו, איזה ערבת דבר מצאת בי שאתה רוצה לגרש אותי? על מה ולמה? אמר לה, אין דבר יותר גרוע מזה שאת לא רוצה שהילד ילמד תורה. אמר, אני רוצה שילמד תורה. אבל קשה לי להיפרד ממנו, אתה תיקח אותו, יום שלם לא יראה אותו, אם שעה לא יראה אותו, אני אמות. עכשיו יום שלם, איך זה? אמר לנו, אז מה עושה? אבל צריך ללמוד. אמר, אתה יודע מה? תביא רב לפה, ואני אעשה אגף נפרד בבית, ואני אציץ עליו מהחלון כל הזמן. אני אבוא האיש הזה, יאכל אשתה, אני אבשל, אני אלביש אותו, אני ארחץ אותו, אני אסוך אותו, הכל אני אעשה לו, והכל עליי, וישב, אבל הילד יהיה פה בבית. אמר לה, בסדר, יצא החוצה, בדיוק מצא איזה בחור אחד שסיים את הלימודים שלו. אמר לו, מה אתה יודע? אמר, הכל. תנ"ך על פה, ישר והפוך. משניות, לא בריצה, בהליכה הוא לוקח אותם. גמרא, הלכות, הכל, מדרשים, אבל אני עושה איתך עסקה, 15 שנה תלמד את הבן שלי. 5 שנים תלמד אותו מקרא, אחרי 5 שנים משנה, 5 שנים תלמוד. 100 דינרים, זהב, אתה מקבל. פלוס כל ההוצאות והפרנסה עליי. זאת אומרת, 100 דינרים זה רק משכורת, זה רק זה, אבל הוצאות, שוטפות והחזקה של הבית, של המשפחה, ככה היה, ככה עשה. ובאמת הבן הזה גדל ונהיה תלמיד חכם, ככה מדרש מביא, ידע את כל התורה כולה, כי ככה היו אז, היו נזהרים, 5 שנים לומד מקצוע אחד, כך כתב השנה גם, הביא אותו גם הרב עליו השלום המהר"ל, כך כותב בפירוש המשניות, על בין 5 שנים למקרא, בדרך החיים, כך כתב גם הגאון מווילנה, כך כתב ספר הברית, אז בזמנו יצאו חוצץ נגד התלמודי תורה שהיה באירופה, שהם התחילו בזה, האמת, אנחנו היום הספרדים התקלקלנו מהם, כי עד לפני 80 שנה כל עדות המזרח, כל עדות המזרח בחוץ לארץ, זה דבר ידוע, אם זה בתימן, אם זה בפרס, אם זה בבבל, אם זה בחלב, אם זה בטורקיה, היה שם חרם, אסור היה להוציא ילד מהתלמוד תורה עד שהוא לא יודע את כל התנ"ך בעל פה עם התרגום, פסוק פסוק, איוב, משלה, תהילים, קהלת, איכה, מה שאתה רוצה. אני זוכר, היינו ילדים, היינו פוגשים את המבוגרים, היינו מתביישים מהם. אנשי מלאכה, אנשי נפחים, פחחים, כל בעלי העבודה, סנדלרים. אומר לך, שוטף פרקים שלמים במשלה, באיוב, ויודע את
מתקן אותך בעל פה, אתה אומר איזה פסוק, אם קצת סיבשת איזה אות או קריא או כתיב, הכל היו יודעים. הרך למדו משניות, רק לא כולם זכו ללמוד גם גמרא וגם משנה, אבל תנך, כולם היו יודעים, יודעים אותו שוטף, ישר והפוך, וכך היו לומדים. אז הוא כותב, השאלה כותב, שלא ילמדו ישר, הכניסו לילד משניות שעודו למד תנך. אז היום יש איזו שיטה כזאת שנקראת, גם זה לא לגמרי שלם, אבל כמו שאומרים, אחסן מן בלש, יותר טוב מכלום, למדים אותם מקרא, באמת יודעים את כל ה... את כל ה... לפחות חמישה חומשי תורה. נביאים כנראה המורים עצמם לא יודעים. אבל מקרא לפחות הוא יודע, הוא יודע, קורא את זה עם הטעמים, הכל, חמישה חומשי תורה, ואז הוא בקי, יודע לקרוא ויודע גם לבטות נכון, איך מבטאים ו' ואיך מבטאים א', איך מבטאים עין, כמו שאמר הרב חידה, בת קוף כבת קף. הרי אצל שרה אבנו כתוב 100 שנה, 20 שנה ו7 שנים. אומר, יש הרבה שלא מבדילים בין קוף לקף. אצלו הקוף והקף אותו דבר. הוא אומר, וקובע שם יחליפו כוח. כוח, יש שם חף וחטא. עושה החף חטא והחטא חף. אני ראיתי החוכבים, הוא אומר, כוכבים. וכן, אז זה הדרך. אז זה צריך לדעת איך לקרוא נכון, איך לבטות נכון. ולא רק מקריאת שמע, בכל הדברים צריך שאדם יבטא נכון. אז זה אמר, הם כך. אחרי זה, אמר משה רבנו שבאו אליו, אמרו, עמדו ואשמעה, מה יצווה השם לכם? מה קרה שם, ידידיה, מה היה שם בפסוק? אשרי, אמרה הגמרא, אשרי ילוד אישה, שכך מובטח לו, שהוא אומר, תחכו, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, והוא יענה לי. עמדו ואשמעה, מה יצווה השם לכם? אז אומר רבנו בחי, מה זה עמדו ואשמעה, מה יצווה השם לכם? אומר רבנו בחי עליו השלום, מובטח היה לו שיענו לו בשמיים, ואילו במקרה הזה שכאן מה היה? היו אנשים שהיו תמיים לנפש אדם. מי זה נפש אדם? בגמרא יש שני סברות. סברה אחת זה אלה שלקחו את נדב ואביהו לקבור אותם, אליצפן בן פרנח. וסברה שנייה אלה שהיו נושאים ארונו של יוסף. מכאן ראיה שכהנים כן נטמאים למת. ואפילו צדיק. אז נגד אלה שאומרים שמותר לכהנים להיכנס לקברי צדיקים ולהי. הראיה שהם לא יכולו לעשות את הפסח במועדו. היו תמיים נפש אדם. מה זה נפש אדם? הזוהר אומר נדב ואביהו היו נפש אדם הראשון. לכן קרא להם נפש אדם. כל אחד זה נפש אדם, אבל אדם ואביהו במיוחד היו נשמת אדם הראשון. אז לכן אמר להם נפש אדם. מה היה שם? ואז משה רבנו לא ידע, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו שכל פרשה מיוחדת, שכל מי שהיה בדרך רחוקה או שנטמע ולא יכול לעשות את הפסח, יש פסח שני, יעשה פסח שני. אז אומר רבנו בחי, מה ההבדל בין כאן לבין שם? אצל בנות צלופחד אמר להם עמדו בשמיעה, ושם לא היה כך. אז הוא אומר שההבדל הוא שכאן זה קשה, זה עניין של טהרה, אז היה צריך שהקדוש ברוך הוא במיוחד יביא לו איזה דבר. ולמה זה? הגמרא לא אומרת שמשה רבנו אמר להם בפרשת יתרו, מינה שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. מה אמר להם אחר כך? וכל הדבר הקשה תקריבון אליי ושמעתיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא משה, אתה יודע הכל, תקריבון אליי ושמעתיו, הנה אני אעשה לך כאן שאתה לא תוכל לענות. שתדע, יש דברים שהבן אדם כמה שיהיה גדול נתקע. פתאום לפעמים דברים פשוטים, אז כך עשה לו. אז כאן בגלל שאמר תקריבון אליי, אז בטהרה הייתה את זה, הייתה את הבעיה הזאת. זה אומר, טהור ובדרך לא היה. מה פירוש טהור ובדרך לא היה? אומר, מי שנמצא בבית, ודאי יהיה טהור. אבל אדם שיוצא החוצה, וואה, מי יודע מה הוא יפגוש בדרך, מי יודע, פה מסע ומתן לא יהיה כמו שצריך, פה אולי יקשל בגזל, אולי מראות אסורות. אז זה אמר המדרש,
שני מזמורים, יש יותר משניים, אבל שניים שמדברים במיוחד על זה, בתהילים, אמר דוד המלך, האחד אשרי תמים בדרך. זאת אומרת, אשרי מי שהולך בדרך, והוא תמים, לא עושה עוולות. השני, אשרי יושבי ביתך. איזה מהם יותר טוב? זה הנאמר אשרי, וזה נאמר אשרי. שמה הייתה עיר את השכן שלך. אתה מרדים אותם. אז זה נאמר אשרי, וזה נאמר אשרי. איזה מהם עדיף? אומר, תראה את הסוף. ואשריתם ממדרך, באמר בסוף, טעיתי כסעובד בקש עבדך. בדרך, תדע, בדרך כלל טועים, נכשלים, מלווה את היציאה כביעה. אבל אשרי יושבי ביתך, מה זה ביתך? לא בבית, בית הכנסת, בית המדרש. סופו, תהילת אדוני ידבר פי, תברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אז למה אם אתה יושב בית המדרש, שמה מובטח לך שאתה לא תחטא. לכן אמר, טהור, ובדרך לא היה. איך הוא טהור? כי הוא לא יצא לדרך. יוצא לדרך, יש בעיה. הר כתוב, שהיה הענן, אומר משה לחובב, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר השם, לך איתנו והטבנו לך. חובב זה יתרו, שבע שמות היו לו לחובב. אז רבי שלמה קלוגר אומר, מה העניין שהוא אומר לו, אנחנו רוצים לנסוע וכאילו נפרד ממנו? מה העניין? אלא אמר משה רבנו, היה כאן שתי סיבות. סיבה אחת, קשים גרים לישראל כספחת באור. הפשט הוא, למה קשים גרים? גמרא אומרת, כיוון שהגר, הוא מאוד, יש לו חשק גדול והתלהבות בעבודת השם. כי הוא היה בצד ההוא של התומעה, של הנצרות, של הגויים. ועכשיו הוא בא לתוך לחק היהדות. אז כל דבר שהוא שומע, כל דבר שהוא לומד, הוא מקיים אותו ברמה חבריו, שעשה הגידיו. עומד השטן וקטרג. מה תראה? זה בא מזרע של תומעה. ותראה איך שהוא עובד את השם, והוא זרע אנשים של קדושים ותרשישים. אז זה לכן קשים גרים לישראל כספחת באור. כאן משה רבנו חשש. כמה שיתרו התגייר, עכשיו זה מעשיו, יעשה יתרו דברים מעניינים. ומשה רבנו יודע שישראל עתידים לחתו. הרי כל חומש במדבר כמעט כולו. כעת שנו פרשת קורח, פרשת חוקת. מה אין שם? חטא המרגלים, חטא זה, חטא זה. אתה לא גומר בעלותך, שלח לך, חטא המרגלים. גמרת בקורח, גמרת בסלע, ועוד, אז יבוא המקטרק ויקטרק ויגיד, תראה יתרו כמה הוא צדיק, ואז יהיה קשה, לכן אמר, לא, לך איתנו, זהו. זה יותר טוב שלא. עכשיו, יש כאן, בספר תורה, בתוך הפרשה שלנו, נונים הפוכים. יש נון הפוכה, כדי להפסיק בין פורענות אחת לפורענות שנייה. מה פורענות אחת? אחת כתוב שם, ויהי העם כמתעוננים, רע באוזני השם, נכון? ואז היה מה שהיה, ותבער בם אש השם, ותאכל בקצה המחנה. יש שם נון הפוכה בספר תורה. ולפני זה, ויהי בנסוע אהרון, יש גם כן נון הפוכה. מה כתוב שם? וישאו מהר אדוני דרך שלושת ימים, ואהרון ברית אדוני עושה לפניהם, ואיך שלושת ימים מתור להם מנוחה. מה העניין? גמרא אומרת, כתינוק הבורח מבית הספר. הם רק היו רואים, שאהרון הברית קם, אז כעת הולכים. כי כל זמן שיושבים, לומדים תורה אצל משה רבנו. מה הם עושים כל השנים? יושבים, לומדים תורה. פתאום אהרון קם, יאללה, בואו אנחנו זזים. יאנו בואו שפטרנו, סיימנו את השיעור. וזה לא טוב. אמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממקימי בית המדרש ולא ממעמידי בית המדרש. היה אומר, אני מתפלל שאני תמיד אהיה הראשון שאבוא, אפתח את בית המדרש, שאני אתחיל את הלימוד, ולא יהיה איש שאגיד, הגיע הזמן וצריכים ללכת. היה, סיפרתי לכם אולי פעם, היה בישיבה שלמדנו, פורת יוסף, אז היה עליו השלום רבי בן ציון אבא שאול. היה אחראי על הבחורים, גם על האברכים. היו כל יום בעשרה לאחת מסיימים סדר של הבוקר. מתחילים בתשע, עשרה לאחת מסיימים.
עשרה לאחת, אז היה עומד איזה אחד, דופק על השולחן, אומר קדיש. אז לא היה כמו היום, כולם אומרים קדיש. לפעמים יש, אתה חושב, יש מתים יותר מחיים. אז היה אחד אומר קדיש, אז לא יורצייט. תוך שנה של אבא שלו וכדומה, אומר קדיש. אז הוא היה, וזה היה יקה. היה לו שעון מכוון, שעון שוויצרי, לפי מה אומרים מוישה? לכבוד מה זה הסוכריות היום? יום הולדת של מי? אז בקיצור, היה שעון מסודר, והיה רואה בדיוק, היו אומרים לו, עוד יש עוד שניות, עוד כך וכך שניות, עשרה לאחת, טק, דופק על השולחן. יום אחד בא אליו הרב בן ציון, אבא שלום, אמר לו, תשמע, אני מציע לך שלא להיות מה שכתוב בגמרא, מסכת שבת, ממעמידי בית המדרש, תוסיף חצי דקה. מאותו יום, המעורת, כולם אומרים לו, עושים לו, עד שאדם צריך להוסיף חצי דקה. האמת יש, במעם לועז, בסוף קהלת, שם מביא הרשב"ם על אבא שלום, נכדו של רש"י. רש"י היו לו שתי בנות, יוכלת ומרים. לא קרא להם לא תאיר ולא תזהיר. יוכלת ומרים. אלה היו שתי בנותיו, וחתניו היו שני גדולי הדור. רבנו מאיר הרם, שמובא בתוספות, מזקני בעלי התוספות, ורי, רבנו יצחק עם בעלי התוספות. אלה היו תלמידיו, לקח אותם חתנים. אז, והביאו לו נכדים גדולים מאוד. הרם, עליו השלום רבי מאיר, הוא הגדול, שנשא את הבת הגדולה, הביא שני בנים עמודי הוראה. הגדול, רבנו שמואל, הוא הרשב"ם. רבנו שמואל בן מאיר. כתב פירוש על התורה, כתב פירוש על התלמוד, כתב חידושים, מה לא עשה. והשני, רבי יעקב, הוא רבנו תם. מרוב שהיה שקדן וחריף בתורה, לא קראו לו בשמו. השם יעקב איש תם, יושב אוהלים, קראו לו רבנו תם. הוא המפורסם בעל התפילין של רבנו תם, הזמנים של רבנו תם, ועוד מגדולי בעלי התוספות. קיצור הדברים, הרשב"ם היה צמוד לרש"י יומם ולילה. ורש"י כל תורתו לימד את הרשב"ם. עד פטירתו. אחרי שישה חודשים שנפטר רש"י, זה הרב חידה מביא בספרו שם הגדולים. לילה אחת היה רשב"ם ישן על מיטתו. והנה רואה איזה יד אוחזת בו, מאירה אותו. מסתכל, סבא שלו רש"י הגיע. וואה, בהקיץ. הזדרזע. אמר לו, טוב ידיך מיד. נטל ידיים, ברך נטילת ידיים, ישב לידו. אמר לו, אני באתי מעולם האמת ללמד אותך סוד שם המפורש. בחיי לא לימדתי אותך, כי לא ידעתי אם אתה ראוי או לא. עד שגילו לי בשמיים שאתה ראוי, ונתנו לי כעת רשות לבוא. עזבתי את ישיבה של מעלה לאיזה רגעים ללמד אותך, לימד אותו והסתלק. אז שנדע מי זה היה רשב"ם. רשב"ם לפני פטירתו, כותב הרב מעם לועז בספר קהלת, שהגיע דקות אחרונות שהוא עומד להיפטר, רמז לכולם לצאת. והיה לו תלמיד אחד אהוב שלו, שמסר לו את כל תורתו, אמר לו, תישאר. ואצווה אותך משהו. אמר לו, תשמע, אתה רוצה להצליח בכל דבר שתעשה. בפרט בעסק התורה ובעבודת השם יתברך וביראתו ותורתו. ככל פעם שאתה עושה איזה דבר, תוסיף עוד קצת, תאמר זה בשביל ישראל. אתה בא לתת צדקה. נגיד, הוצאת 100 שקל מכיסך לתת צדקה, אחרי שהוצאת את 100, תוציא עוד שקל אחד, תאמר זה עשיתי בשביל לקיים את הצדקה. עכשיו זה השקל הנוסף, אני עושה בשביל זכות כל עם ישראל. אתה יושב קורא ספר תהילים, גמרת את ספר התהילים, תוסיף עוד פרק אחד, תגיד, הפרק הזה, בשביל, אני תורם אותו בשביל כל עם ישראל. למדת שעתיים, שלוש, 12 שעות ביום. די, רוצה לקום. סגרת את הספר, תפתח, תקרא עוד שתי שורות, תאמר זה בשביל עם ישראל. כך כתב, ואמר לו, ותצליח. אמר לו, זה הסוד, קיבלתי מסבא, ואתה על ידי זה תצליח. אז זה דבר גדול מאוד, לכן מכאן גם ילמד שלא לזה. לכן כאן, בנוסעה מן המחנה, עשה נון הפוכה, ויש לנו באמצע שתי פסוקים. ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה, קומה אדוני ויפוס אויביך ונוס ומשנאיך מפניך.
ורבנו ארי כתב שאחרי כל תפילה, מה זה תפילה? בקשה, לא שחרית, מנחה ערבית. עכשיו אתה מבקש על חולה, מבקש על המצב, מבקש על פרנסה, שאתה רוצה שהתפילה תתקבל ולא יקטרגו עליה, תאמר את הפסוק הזה. ויבן סוער אמר משה, הוא מבטל, הוא מגרש כל המזיקים והמסתינים. וכן, ובנוחו יאמר, מה יש בפסוקים האלה? הגמרא אומרת, איזוהי פרשה שמצילים עליה בשבת, אם יש חס ושלום שריפה, ואין, אי אפשר לטלטל, אין עירוב, אז מותר לכתבי הקודש לטלטל אותם. מה נקרא כתבי הקודש? פרשה שיש בה פה אותיות, 85 אותיות. שתי הפסוקים האלה, יש בהם 85 אותיות בדיוק. ולכן הם פרשה בפני עצמה, יש להם נון הפוכה מצד זה, ונון הפוכה מצד שני. עכשיו, מה יש בפסוקים האלה? למה אנחנו אומרים אותם בפתיחת ההיכל, בשבת, וכן בחזרת הספר תורה לארון? תאיר אותו! למה אומרים את הפסוקים האלה דווקא? עכשיו יום, עוד לא לילה. אז אומר הפסוק הראשון, כמה תיבות יש בו? ויהי בנסוע הארון ביומר משה, כמה נהיה? 5. קום בא אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, 12 תיבות. פסוק אחרון בתורה, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל, 12 תיבות. ובנוחו יאמר, ספור את המילים, ובנוחו יאמר שובה אדוני רבבות אלפי ישראל, 7. פסוק ראשון שבתורה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, 7. שאתה אומר שני הפסוקים האלה, כאילו אמרת כל החמישה חומשי תורה. ולכן, כשמוצאים הספר תורה מהארון, אנחנו אומרים את הפסוק האחרון, ויהי בנסוע, שזה כנגד הפסוק האחרון. כשמחזירים, אומרים, לא, אנחנו לא גמרנו, אנחנו מתחילים עוד הפעם. אומרים, ובנוחו יאמר, תשובה השם, ואומר מוסף. פלל מוסף של שבת, מוסף של חג וכדומה, אז זה הסדר. לכן אלה שני הפסוקים, יש בהם סוד נפלא, ועוד יש בהם רמזים. רבנו ארי כתב על זה דברים מבהילים, מה שיש בפסוקים האלה, וטוב לאומרם בכל עת שיצטרך. גם כתבו שיום יכתוב אותם על קלף וישים אותם בבית, זה טוב לשמירה, מציל ומגרש כל המזיקים שיש מכל מקום ומקום. יש מקומות שכתבו לשלב אותם עם אותיות הוויה, כמו וו מויהי עם יוד של הוויה, יוד של ויהי עם ה של הוויה, וכן על זה הדרך. כל מיני צורות ואופנים, העיקר שאדם ישים מול עיניו את הקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה, זה הסגולה האמיתית, זה הדבר העיקרי. אז זה אמר, ויהי בנסוע הארון ויומר משה. ואז ראה משה את רבנו את עם ישראל, והיה עם כמתעוננים. מה זה כמתעוננים? וישמע השם וייחר אפו. אומר רבנו בהי, למה וייחר? ישמע השם, אף מקום לא ראינו שעל איזה דבר ש... מה הם אמרו, מי אכילנו בשר, והתחילו לאספסוף, התאבו תאווה, אמרו מי אכילנו בשר, והתחילו להגיד, זכרנו את הדגה שנאכל במצרים, קישואים, אבטיחים, מה קרה פה? שוק ירקות, השוק העיראקי של מחנה יהודה, מה? כיסויים, אבטיחים, חציר, בצלים ושומים. ועתה נפשנו יבשה אין כל, בלתי אל המן עינינו. הם דייקו, מה זה עינינו? הם אומרים, הרי במן היה הכל. כולם שאלו, מה אתם רוצים? רוצה כיסויים? תאכל מן, יש כיסויים. מה אתה רוצה? שום, תאכל מן, במן יש טעם שום. אומרים, לא, אבל אנחנו רוצים לראות. אל המן עינינו, אנחנו רואים מן, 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 מן. אבל בפה זה משתנה הטעם ונהיה מה שאני רוצה. אבל אני רוצה גם לראות, והגמרא אומרת שבמה אדם שבע? בראייה. כן, רב ששת, היה סגי נהור. אז הוא אומר, אני לא שבע, כי הוא לא רואה את האוכל. כשרואים את האוכל, לפעמים מהראייה עצמה, אדם שבע, אוכל קצת ושבע, אבל כאן הם לא היו רואים, אז לכן הם צעקו. אבל מה היה פה? למה כמתעוננים בייחר? למה בייחר? אומר רבנו בהי, קדוש ברוך הוא אומר להם, אני לוקח אתכם לארץ ישראל. ארץ ישראל צריכים לשמוח שבאים אליה. זו ארץ שגורמת שמחה, מי שמסתכל עליה שמח. יש עליו השלום, הרב חידה כותב, שהיו, ככה היו אומרים חכמי ירושלים, מי שהיה קצת עצוב או ככה דואג, לוקחים אותו לאיזה בית, ליד, בעיר העתיקה, ליד
הר הבית, או מצד הר הצופים, או מעט הילד של ארמון הנציב, למה תלך רחוק? מסתכל משם על הר הבית, אבל תסתכל טוב, תתבונן, יהיה לך שמחה. למה? הר הבית, המקום של הר הבית, משם נחצבו נשמותינו. אז המקום של הנשמה של כל אחד מאיתנו, זה הר הבית. היא לב האומה, כמו שאמר הפסוק, חמו נחמו עמי, דברו על לב ירושלים, שואל את הגמרא, מה זה לב ירושלים? דבר עם העבדים של ירושלים, מה זה לב ירושלים? אלא אנשי ירושלים, היושבים בה, האנשים המתהלכים בה, הנשמות שלהם, של כולנו, של כל היהודים, גם אלה שנמצאים בקצות העולם. מאיפה נחצבו נשמותיהם? מתוך הר הבית, משם. אז הסתכלות על האוויר של הר הבית, תאר לך, גורמת לאדם שמחה. גורמת לאדם קדושה. זה המעלה שאנחנו זכינו, שרואים, אפשר לראות ירושלים. אבל לא היה מעשה פעם הרשש עליו השלום. היה יושב בישיבת בית אל, אמר, עד מתי אנחנו בגלות הנוראה הזאת? קרא את הרב חידה, חברו. והחבר הכי טוב שלו היה בעל תורת חכם, רבנו חיים דלה רוזה. וצמו שלושה ימים ושלושה לילות. שכרו איזה גג מעל, סמוך להר הבית, ושם פרשו מהעולם וישבו שם, ועשו ייחודים בשביל להקרב קץ הגאולה. בתוך זה שהיו, בא שטן וערבב, בא רוח שערה ופזרה אותם. שמעו בת קול. אחד מהם צריך להיפטר אותה שנה. אחד מהם יצא לגלות, ורק אחד יישאר. כך היה. הרשש באותה שנה, תקלז, תף קוף למד זן, נפטר, הלך לבית עולמו. הרב חידה יצא לגלות לליבורנו. 22 שנה היה מסתובב, אוסף כסף של עניי ירושלים, ונקבר בליבורנו, עד שהביאו אותו כאן בשנת תפשינקף. והרב תורת חכם המשיך עוד איזה 15 שנה אחר כך, להרבית שם תורה בישיבת בית אל. אז מה העניין? העניין של לראות את הר הבית. היה בטבריה, הרב של טבריה, על שוט ביקורי יעקב, גאון אדיר היה. רבי יעקב חי זריהן, עליו השלום. היה גאון גדול, היו באים אפילו מאירופה, אשכנזים, רבנים אשכנזים, מכל הארצות, מבקרים אותו בטבריה, הוא עליו השלום לא זכה לבנים. אפשר בלי בנים, אבל שאיר ספרים, חיבר ספרים. היו באים לפלפל איתו, לברר איתו בהלכה, והיה לו מוח זך, לא הייתה קושיה שלא יודע למצוא לתירוץ, אבל קולע. היה גאון גדול. אז הוא כותב בהקדמת ספרו, שפעם היה בחול המועד, הוא נסע במיוחד לירושלים, לקח לו איזה שלושה ימים להגיע, לפני 100 שנה. ואז הגיע לירושלים, והלך שילם לאיזה גוי אחד שגר שם, ליד הר הבית, כסף, אמר לו, תן לי לגור בגג שלך, איזה, תן לי חדר, במשך החג. אומר, ועמדתי בחג והייתי מתפלל בקמיה, והרגשתי עילוי גדול מאוד. אומר, אבל את חטאי אני מזכיר, שתוך כדי ההתלהבות שלי, לא שמתי לב, הרגל שלי נכנסה באוויר של הר הבית. ואנחנו טמאי מתים היום, אסור לנו להיכנס להר הבית, לא כמו שיש היום טיפשים, אומרים, זה מותר וזה מותר. אז הוא אומר שהכנס הרגל שלו בפנים, פתאום הרגשתי שהרגל שלי באוויר של הר הבית, מה החזרתי אותה? ואחר כך התענה על זה. שאולי, אפילו שזה לא קרת, דווקא בעזרה, שם חייב קרת. אבל אם נכנס לשם, אז את, לא, אבל בכל זאת, איסור דרבנן איקה. וגם אנחנו לא יודעים היום את המדידות, איפה בדיוק נמצא את העזרה, איפה המקום הזה, איפה המקום הזה. אז ככה היה, אז בקיצור, כמה הם השתוקקו ואהבו את ארץ ישראל ואת הר הבית, שזה לב האומה. רבי אברהם אזולאי עליו השלום כותב, אומר דע, שאם אדם יכול להתפלל בירושלים, יתפלל בירושלים. שם אתה צריך לנסוע כעת לנתניה, רוצה לנסוע לחדרה, יודע לאן, לעפולה. ואתה יכול להתפלל, תפלל פה ואחר כך תיסע. למה? הוא אומר, הכתוב בפסוק, ויירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה, כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. אומר דע, שבחוץ לארץ שם השמיים נעולים. בארץ ישראל השמיים פתוחים, אבל בצורת פירמידה, זה הולך בשיפוע. הפת, אבל פירמידה הפוכה.
הפתח הצער זה מול הר הבית ממש, שמה זה כולו שער השמיים. זאת אומרת, אתה עומד בכותל, צמוד לכותל, זה ממש השער של השמיים. ירושלים, הוא אומר, זה כנגד המרכז של הפתח הזה. וארץ ישראל זה הקצוות של הפתח. אז זה הולך ונהיה יותר צער, יותר הולך ומתרחב, עד שזה נהיה, זה כל ארץ ישראל. אז אומר, מה קורה בחוץ לארץ, מי שמתפלל, מה התפילה שלו לא עולה? מה, הנה עכשיו יש להם יום טוב שני של גלויות. אז מה תגיד, הם מתפללים לחינם חס ושלום? הוא אומר, לא, יש, שמה, כך אומר הזוהר, יש מסדרונות אוויר. יש שמה כמין איזה שרבולים שיוצאים בתוך הקיר, הכותל הזה שמקיף את ארץ ישראל, אבל על החלון הזה יושב השר של אותה מדינה. נגיד השר של צורפת. יושב שם, הפרנסאווי. אז באים כל היהודים מתפללים שם, מטולוז, מפריז, מאיפה עוד? בורדו, כן, בשאנז-אליזה אין בית הכנסת. בקיצור, מתפללים, נגיד שעשו מניין בחצר. יש? ברוך השם שיש. אז בקיצור, באים מתפללים, הוא עומד שם, הפרנסאווי הזה, אתה מעלה את התפילה, מוריד 40%. הוא מנקה ממך מעם וכל מיני מיסים גובה, ואז התפילה לא עולה נטו. אומר אותו דבר בלילה, האדם הולך לישון, אז הוא מפקיד את נשמתו, בא השר הזה, לוקח את הנשמה. אומר, זה שלי, אז הוא גובה ממנה קצת זהו, כי מזהו, ממי הוא יונק? מגויים? עצים יבשים, מה יש להם שם? הנה, לא ראית, זה הקוקוס שבוע שעבר הגיע לפה, למה? הוא התייבש, בא לפה לקחת קצת קדושה, למצוץ מהקדושה וללכת. הם חיים מאיתנו, אנחנו מקיימים את העולם. אומר אותו דבר חס ושלום, שלא יבוא ולא יהיה אדם יתפלל שנשמתו תצא ממנו פה בארץ ישראל. ולא בחוץ לארץ. כי הגמרא אמרה אינו דומה פולט נשמתו בחק אמו לפולט נשמתו בחק נוכריה. אז זה המעלה של ארץ ישראל. אין גדולה ממנה. כמה משה רבנו עליו השלום השתוקק ורצה להיכנס, אפילו אמר לו רק מנגד תראה את הארץ ושם לא תבוא. אומר השלה עליו השלום, מה זה אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? ואם ככה את עושה לי, הורגני נא הרוג ואל אראה ברעתי. אומר הלא, מה זה הורגני נא הרוג? אומר בגלל שהוא פעם היה פה פעמיים שמשה רבנו, פעם אחת הקדוש ברוך הוא אומר לו, ואם, מה אומר לו, הרף ממני ואשמידם. מה אמר, ואתה ניחה לי, ואם אין, מחן אינה מספרך אשר כתבת, מיד ואינחם השם על הרעה שדיבר לעשות עמו. למה שם הקדוש ברוך הוא כן קיבל את הבקשה שלו? וכאן הוא אומר, הורגן אינה הרוג, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. מה קרה? אומר אלא יש הבדל, שמה זה היה מסירות נפש בשביל עם ישראל, מתוך אהבת ישראל, הוא ראה שעם ישראל נגזר עליהם איזה גזרה כזו קשה, אז אמר, בבקשה ממך, מה הוא אמר? הרף מני ואשמידם, מה אומר לו? ואם אין, מחן אינה מספרך אשר כתבת. אז הקדוש ברוך הוא מיד קיבל את התפילה שלו. אבל לא כן כאן, למה הורגני נא הרוג? אומר, זה היה מתוך כעס, שכעס על ישראל, שהרגיזו אותו, אז הקדוש ברוך הוא, לכן לא ענה לו, זה היה, זה אומר, מילה בסלע, מסתיקותה בתרתי. דברה אומרת, שאם יש לך מקום לדבר, ואם תדבר, תקבל על זה סלע, סלע זה דינר זהב. תשתוק, תקבל שתיים. זאת אומרת, עדיף לשתוק מאשר לדבר. אומר, מה העניין? אומר, מילה בסלע, פרשת חוקת, שם משה רבנו היכה את הסלע, בגלל שעבר על המילה של הקדוש ברוך הוא, לכן לא נכנס לארץ. מילה בסלע, משתיקותה בתרתי. מה היה משתיקותה? אלדד ומדד היו מתנבאים במחנה. מה התנבאו במחנה? אמרו משה מת, יהושע מכניסם לארץ. אז אם היה משה רבנו מילה בסלע, היה נמנע מלהקות את הסלע, מילה בסלע. אז משתיקותה בתרתי, אלדד ומדד, לא היו מתנבאים ולא היו אומרים, והוא היה נכנס לארץ ישראל, אומר זה אותו, זה הולך על אותו עניין. אומר, והאיש משה ענב מאוד, מכל האדם אשר על פני האדמה.
השאלה, יש על זה הרבה פירושים על הפסוק הזה. גם כתוב ענב, חסר יוד. עין, נון, וב. מה זה היוד הזאת? אומר, היה דיו שהקדוש ברוך הוא נתן למשה בדיוק. הדיו, הרי שכתב משה, זה לקח את זה מלמעלה. מאיפה לקח? מקופה של הקדוש ברוך הוא. אז הדיו הזה מאיר. אז הוא, יש בדיוק דיו לכמות האותיות שיש בתורה. 300,000 וכמה מאות. משה רבנו חסך, אמר, איך אני אכתוב על עצמי ענב? אם אני אכתוב ענב, אני לא יהיה ענב. כי אם אני, מי שיודע שהוא ענב, כך אומר רבנו בהי, כל המידות, אדם יכול לדעת, אם הוא נדיב, אם הוא חכם, אם הוא כעסן, אם הוא רגוע, כל זה אתה, אדם יכול לדעת. אבל הוא לא יכול לדעת אם הוא ענב, כי ברגע שהוא אומר, אני ענב, זה כבר לא ענב. אז משה רבנו אמר, איך אני אכתוב על עצמי ענב? אז הוריד יוד, ענו. ואיש משה ענו מאוד. היד הזאת נשאר דיו. הקדוש ברוך הוא לקח הקולמוס וכינח במצח של משה, ומזה קרן עור פניו, ויראו מגשת אליו, העיר לו הפנים מהדיו הזה. זאת אומרת, והאיש משה עליו מאוד, אומר השלם, מכל האדם, מי זה מכל האדם? אומר, יש, היו שלושה ענבים שרואים במקרא, אברהם אבינו, דוד המלך, משה רבנו, סימנם אדם, משה תיבות אדם. אברהם אמר ואנוכי עפר ואפר. עפר ואפר. אחר כך דלת זה דוד. מה אמר דוד? ואנוכי תולעת ולא איש חרפת אדם ובזוי עם. תולעת. אבל משה רבנו מם זה יותר מכל האדם. אמר אני אפילו לא תולעת. אני אפילו לא עפר. אני אפילו לא אפר. אלא ואנחנו מה? אין לי כלום. אמר לכם, ואנחנו מה? נסיים בדבר טוב, שזה יהיה לרפואת כל חולי ישראל. משה רבנו מתפלל על מרים, מה הוא אומר? כל התורה טוב, הכל סיום טוב. אבל אלא רפא נא לה, ידוע הפסוק הזה, יש בו סודות עמוקים. מה יש בפסוק הזה? אלא משה רבנו למד מהקדוש ברוך הוא, יש 13 מידות שהתורה נדרשת בהם, אומרים כל בוקר, מקל וחומר, מגזירה שווה, אז קל וחומר זה סגולה לרפואה. מאיפה אנחנו יודעים סגולה לרפואה? הגמרא אומרת שקל וחומר, אדם שיש לו איסורים, אז נמחלים לו אבונותיו, הוא מעשן ועין, קל וחומר משן ועין, הוא מעשן ועין שהם אחד מראשי איברים, אדון שיקה את עבדו, עבד יוצא בהם לחירות. ייסורים שממרקים כל גופו של אדם, על אחת כמה וכמה שיוצא בהם לחירות. גם כאן הקדוש ברוך הוא אומר לו, ואבי הירוק ירק בפניה, לא תיקלם שבעת ימים. הקל וחומר כלפי מעלה. אז זה הקל וחומר הוא הראשון. אל נער אפעד עלה. למה אמר משה רבנו אל? כי יש לנו 13 מידות של רחמים, הם כנגד ה-13 האלה. המידה הראשונה של רחמים זה אל, רחום וחנון, ערך, אפיים. אז הוא משה רבנו שהתחיל להתפלל, הוא צעק אל, נא רפא נא לה. זה פירוש אחד. פירוש שני, כך כותב רבנו יוסף חיים בשם רבנו הארי, שאם אדם רוצה שתפילתו תתקבל, יאמר תפילה שיש בה פעמיים נא. כמו אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליחנה. וגם כאן, אל נא רפא נא לה. פעמיים נא, נתקבל את התפילה. לכן בבית חנן, מה הוא אמר? העברה נא והראה את הארץ הטובה. מה אמר לו? התעבר השם בי, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אל תגיד לי עוד פעם את המילה נא, כי אם תגיד לי פעמיים נא, אני אצטרך לשמוע ולהכניס אותך לארץ. המכאן יצא שנא, ואנחנו מתפללים מהקדוש ברוך הוא שירפא את השכינה ואת עם ישראל, ויחזיר אותנו למקומנו בקרוב, לירושלים עיר הקודש, תזכו לשנים